ביקורת לקוח סמוי אצל, איך קוראים לך? עודד קריוקי פור יו, קורקי פור יו וזוזי, ויש פה קורקינטים. עכשיו עשיתי קנייה של שדרוג ונתן לי זיכוי לקורקינט הישן והוא מכין לי אותו, ואין, אי אפשר להתחרות במחירים שלו ובשירות שלו. הוא אפילו יביא לי את זה עד הבית, והוא נמצא בקורזין 5 גבעתיים.